ערב על שומרי הסף, שאנחנו נדון במבקר המדינה וביועץ המשפטי לממשלה. אנחנו נשמע את השמות שלהם ונשמע את השמות עולים, אבל בסופו של דבר זה חוק. מבקר המדינה מבחינתי זה חוק, שעל פיו הוא מתנהל, ואת החוק הזה אנחנו צריכים לבדוק. לבדוק למה הוא לא עובד נכון, ולראות איך אנחנו מתקנים את החוק הזה. וביחד במחשבה ציבורית, כלומר, כמו שאנחנו מנסים לעשות בכל העם, ברמה של שיתוף וחוכמת ההמון, ננסה להבין את הבעיות וגם את הפתרונות שבעצם נציע. כששלטון מספיק זמן בשלטון, וממנים את כל השומרי סף, אז אין מצב שהם יהיו באמת שומרי סף. הם כפופים, הם מן הסתם חייבים את אמונם למי שמינה אותם. בגלל זה כל כך חשוב להחליף, להעביר את השלטון כמה שיותר. ובגלל זה אני שמח לראות שכבר חלק מההצעות פה זה הליך מינוי, שהיא יותר עצמאית, שזה ממש מגניב. לפי דעתי, כדי לקבוע את שומרי הסף האלה, שהיום הם בכלל לא שומרי הסף, הווה אומר, יועץ המשפטי לממשלה, מבקר המדינה, פרקליט המדינה, צריכה לקום ועדה של אנשים שתרמו במדינה, לא למדינה, במדינה, מספר אי-זוגי של אנשים, 7 אנשים, 5 אנשים, שיש להם קרדיט של אנשים שעשו פה משהו, והם האנשים שצריכים לבחור את המועמדים האלה. ובטח לא אחד כמו אביחי מנדלבליט, שהיה מזכיר הממשלה ומונה להיות יועץ משפטי לממשלה. זה דבר שלא יכול להיות בשום מקום אחר. כל הרגולטורים שיושבים, המפקחת על הבנקים, המפקחת על הביטוח וכולי וכולי וכולי, הם צריכים להיות עם 20 שנות צינון. אין מצב שהמפקחת על הבנקים שאחר כך רוצה לקבל ג'וב אצל הבנקאים, בעצם יהיה לה אינטרס לעשות משהו נגדם ולטובתנו. אבל ברגע שהיא תדע שהיא לא יכולה לעבוד שם 20 שנה, אז היא יש לה אינטרס לעשות את תפקידה טוב. היועץ המשפטי לממשלה מצד אחד הוא בעצם הפרקליט של המדינה, העורך דין של המדינה, זה שעוזר להם לכתוב את הצעות החוק, מלווה אותם כל יום, זה שהוא אחראי על התביעה הציבורית, על הפרקליטות הציבורית, והוא יושב בעצם עם הממשל כל יום, והוא אמור לפתוח נגד הממשל הזה בחקירה. ניגוד אינטרסים. עכשיו, זה ניגוד אינטרסים מטורף. אז למה שיפתח היועץ המשפטי לממשלה חקירה נגד ביבי? אבל אם אנחנו רוצים לבוא ושיהיה לנו יועץ משפטי כמו שצריך, קודם כל צריך להפריד את הגוף הזה לדעתי. אם יש את זה שפותח את החקירה ויש את, את זה שעושה את כל שאר הדברים עבור המדינה. This revolution had just begun.